אם אתם גרים באזור המרכז, בטוח שאתם התעוררתם לצלילי מדי פעם הדבר הדי מוזר הבא. כן, זהו צ'יק צ'ק ג'וק, המדביר הכי קולני באזור המרכז. לירון שמע, מה הוא קשור אלינו? תשמע, זה באמת... חוץ מזה שהוא הפך ללהיט ברשת, ויש לו סרטונים ושירים אפילו, נכון? נכון, המדביר המזמר, ובאמת, בוא נזכיר, מדובר כאן במדביר, בבן אדם שעוסק בכלל בהדברה, אבל זה ככה שולי, עיקר העניין שלו זה לשיר, לשיר לילדים, לשמח ילדים אם אפשר, למרות שהוא קוטל חרקים לפרנסתו. הוא שר, ועכשיו יש גם אלבום שירי ילדים בדרך, מפתיע ככל שזה... שירי ילדים? שירי ילדים, אלבום שלם, מחזמר, ועוד המון המון תוכניות מרחיקות לכת. יש לבחור הזה ציון שיר ישמו, ואני התלוויתי אליו מבוקר מלא מלא במוזיקה. איזו משימה. בוא נראה. צ'יק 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 וצ'ק צ'ק צ'ק וג'וק ג'וק ג'וק חברים טובים זה בדוק. גם אם לא שמתם לב, סביר להניח שלפחות פעם בחיים שמעתם את המנגינה הזאת. צ'יק צ'ק ג'וק זה צ'יק צ'ק ג'וק לא תראה אף פעם ג'וק. שלום! וחשבנו שהגיע הזמן לפגוש את מי שעומד מאחוריה. צ'ק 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 וג'וק ג'וק ג'וק. במיוחד לאור העובדה שהוא מוציא דיסק עם שירי ילדים ממש בקרוב. אני איש רעיונות, איש פטנטים. קוראים לו ציון שירי, או המדביר המזמר, והוא האיש שאחראי על הלהיט צ'יק צ'אק ג'וק. כל המשימות העיתונאיות בעולם לעלות על המוזיקה, על האוטו הזה עם המוזיקה הזאת, שכל שישי בבוקר הייתה מהירה אותי. אני לא מאמינה שזה קורה. את תגידי שאת לא אוהבת את המוזיקה. תשמעי. איך אני מפעילה את המוזיקה? צ'יק צ'ק ג'וק. התלווינו אליו לסיבוב הבוקר, או יותר נכון, כדי לבדוק במו עינינו את התגובות. צ'יק וצ'ק וצ'יק וצ'ק וג'וק. צ'יק וצ'ק וצ'יק וצ'ק וג'וק. מי זה צ'יק? מי זה צ'ק? מי זה צ'ק? מי זה ג'וק? צ'יק וצ'ק וצ'יק וצ'ק וג'וק. מה קרה? לא פה, כל אזור מרכז. יש לי את הרייטינג הכי גדול בתל אביב. מה שהתחיל כטריק שיווקי מרענן שנועד לקדם עסק להדברה והפך לשלגר. למשל, עוקפת אותי מצד שמאל מכונית, מצד ימין, כולם עוצרים ומוחאים כפיים ורוקדים, מקדימה, מאחורה, מכל מקום. הם אוהבים את זה, זה עושה להם טוב, זה עושה להם שמח. הרי כשראינו אותה, בדיוק שאלתי את אשתי את השאלה הזאת, אז מה, הוא גם מגביר וגם מופעים? לפעמים מזמינים אותי בגלל האוטו, בגלל הגימיק. אם תשאלו את שירי, אלבום הילדים הוא רק ההתחלה על פרק תוכניות מרחיקות לכת. כרגע יש לנו לעשות את הדיסק. ואת המחזמר. יותר מאוחר, אני גילמתי שלושה דמויות. צ'יק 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 וצ'ק צ'ק צ'ק וג'וק ג'וק ג'וק חברים טובים זה בדוק. שילבשו את התלבושת של צ'יק ושל צ'ק ושל ג'וק. ויהיו להקה של ג'וקים אמיתית. ואפילו אביזרים נלווים למעריצים. זה צ'יק וצ'אק וזה ג'וק? זה צ'יק, זה צ'אק וזה ג'וק. אתה מכיר את המון חסרי את החרקים האלה, ואתה חבר שלהם? נכון, אני עשיתי את הילדים שהתרגלו ולא התחתו ולא מאחורים ולא משום דבר. כן, זה שמח גם אותם. זה צ'אק ג'וק, לא תראה אף פעם ג'וק.